טוב, בוקר טוב לכולם, זה הסרטון השני שאני שולח לכם כמו שהבטחתי לפני מספר שבועות. התאריך היום, נכון להיום בשעות הבוקר, אנחנו נמצאים ב-22 לדצמבר. אני שולח לכם עוד סרטון כדי להבין קצת עוד יותר טוב את כל המשחק הזה שנקרא בורסה, שהוא משחק מדהים, רק אם יודעים לעבוד עם דרך ושיטה. הטיפ שהיום אני הולך לתת לכם זה אחד מהדברים החשובים ביותר שאנחנו מלמדים אנשים, זה אם אני רוצה בכלל לסחור במניות, אני קודם כל חייב להבין את מדד תל אביב 25. אם אני לא מבין את מדד תל אביב 25, אני בבעיה מאוד מאוד חשובה, בעיה מאוד מאוד חמורה. רוב האנשים שנכנסים למניות, הם קודם כל מחליטים לבדוק את סוג החברה ומי מושקע בחברה ומה המכפילים של החברה ומה של הדוחות, הכל טוב ויפה. אני הולך להוכיח את מה שאני הולך עכשיו להראות. אם אתם שמים לב, מדד תל אביב 25 מאזורי ינואר 2011 עד עצם התקופה האחרונה, סוף דצמבר 2011, אתם שמים לב שאנחנו נמצאים באיזשהו גל יורד כלפי מטה. מה שזה ניבא להראות כרגע, זה יש את אחד הכלים שאנחנו מסבירים לאנשים, זה אם אתה בא לרובליקה הזו שנקראת כאן פתיחת הגרף לצורך הדוגמה, ואני בא לדוגמה למדד תל אביב 25 ואני גורר אותו למניות לטבלת השוואה. אם אני עכשיו אלך ויבחר לדוגמה מניות ממדד תל אביב 25, תל אביב 25 זה 25 המניות הכבדות ביותר, ואני לצורך הדוגמה אני גורר את מניית בזק מתחת לתל אביב 25 ואני אלחץ אשווה גרפים. מה שאתם תראו זה דבר מדהים. אתם תראו פשוט תמונת ריי. מה הכוונה? זה בזק, הקו הכחול שאתם רואים כרגע. הקו הסגול זה תל אביב 25. מה שאנחנו לומדים זה אנחנו רואים מצב מאוד פשוט, שברגע שהשוק יורד, אנחנו רואים שבזק מחכה אחד על אחד את מדד תל אביב 25 בהתנהגות. אם אתם שמים לב, אתם רואים ממש שזה תמונת ראי, מה שקורה במדד קורה במניית בזק. אני יכול לתת לכם עוד דוגמה, ואתם אחרי זה יכולים, פשוט אני תמיד אומר לאנשים שבאים ללמוד לא להאמין, אלא פשוט לבדוק את הנושא הזה. אני בא שוב פעם, גורר את מדד תל אביב 25 לטבלת ההשוואה. ותכף אנחנו נגיע לשורת המוסר הסכל והסקת המסקנות מהנושא הזה. אני בא למדד תל אביב 25, ולדוגמה אני עכשיו גורר את מניית, לצורך הדוגמה, בוא נגרור את מניית לאומי. אני לוחץ על השווה גרפים, ואז אני רואה שוב פעם את אותו דבר, לאומי, הקו הכחול, סגול, תל אביב 25, אתם רואים ממש תמונת ראי, שהשוק יורד, לאומי יורדת, שהשוק עולה, לאומי עולה. מה העסקת מסקנות מכל הנושא הזה? לפני שאני מחליט לרכוש מניה, אני קודם כל חייב להבין את המומנטום של תל אביב 25. אם אני מבין שהמומנטום הוא במומנטום שלילי, אני אעדיף לא להשקיע במניות, כי אני אבין שסביר להניח ש-80% מהמניות ירדו. אם אני אראה לדוגמה שהשוק מתחיל לעלות, סביר להניח שרוב המניות מאותו מדד יתחילו לעלות. כלומר, בבדיקה ראשונה, לפני שאתה מחליט בכלל האם להשקיע במניה, אתה חייב קודם כל להבין האם המניה מתנהגת בהתאם לשוק, ואתה עושה את זה דרך השוואה בין הגרפים, שזה כלי שהוא מאוד מאוד חשוב להבנת הקורולציה ולהתנהגות של מניות בטווח הבינוני ארוך. שיהיה לכם מאוד בהצלחה, אנחנו ניפגש בסרטון השלישי בעוד מספר שבועות.